שלום לכם צופים יקרים. בלק מלך מואב פונה בפרשתנו, פרשת בלק, לבלעם המכונה אצלנו בלעם הרשע, שהנביא באומות העולם, הוא ביקש ממנו לקלל את עם ישראל. ובפנייתו הוא אומר, כי ידעתי את אשר תברך מבורך, ואשר תאור יואר. שימו לב, אם נדקדק בפסוק, את אשר תברך מבורך. מבורך אומרים בלשון הווה. את אשר תאור יואר, עתיד. למה לא בחלק הראשון, ואת אשר תברך יבורך? שיהיה שווה. או בעתיד שניהם, או בהווה שניהם. למה אחד מבורך ואחד יואר בעתיד ואחד בהווה? התשובה לכך, שבעצם נקדים בשאלה, מדוע ראה בלק צורך לבקש דווקא מבלעם בקשה כזאת משונה? איך הוא ידע את כוחו? אומרים חז"ל שהיה לו ניסיון אישי. הניסיון האישי שהיה לבלק, כי בלעם בירך אותו שהוא יהיה מלך מואב. הוא מאוד רצה להיות מלך, ובעקבות ברכתו של בלעם הוא זכה להיות מלך. ולכן מאז הוא נהיה חסיד של בלעם. כשהייתה לו בעיה עם עם ישראל, ביקש שיקלל אותם, אז הוא עשה את זאת. והלך לבלעם. למה הוא ביקש לקלל את עם ישראל? לא היה יותר טוב להגיד, תן לי ברכה, שהעם שלי ינצח אותם? למה ללכת לנגטיבי, לשלילי, ולא ללכת על החיובי? התשובה לכך, בעצם האור החיים שואל, צדיק גוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. אבל רשע? לא שמענו שרשע יכול לברך. בלעם היה רשע. איך ניתנה לו הכוח הזה, הרשות, לברך בכלל? מילא לקלל. חז"ל מסבירים לנו שהוא ידע לכוון בדיוק לרגע הכעס שהקדוש ברוך הוא כועס. אבל ברכה? איך הוא בירך בכלל את בלק? התשובה שאומר האור החיים, הוא חושף לנו את הערמומיות של בלעם. הוא בעצם היה מבין בחוכמת האסטרולוגיה. ידע להסתכל בבוזלות ובגורלות ובכוכבים. והוא שם לב שבלק עתיד להיות מלך. מיד הוא רץ אליו ואמר לו, בוא אני אברך אותך שתהיה מלך. אבל בעצם המלך הזה כבר נגזר עליו בשמיים ממזל שהיה לו. זה ראו במוזלות. והוא הפך את עצמו לאליל גדול בלעם, והוא הפך את עצמו לכוח עליון, והכניס לבלק בראש מכוח הברכה שלי, לכן זכית למלוכה. ולכן בלק בא אליו, אל הרבש שלו במרכאות, ואמר לו, בוא תקלל את עם ישראל. למה לקלל ולא לברך? כי בלק בעצמו הבין שאין לבלעם כוח אבסולוטי לברך. כוחו החזק הוא בקללה, כשהוא מכוון לזמן הכעס של הקדוש ברוך הוא. לכן גם בלק דייק בדבריו ואמר, את אשר תאור יואר. אבל לפני כן הוא אמר, את אשר תברך מבורך. מי אתה תוכל לברך? רק מי שמבורך כבר מאלוקים מכוח המזלות שיש לו. את הכללה, את אשר תאור, באמת יואר. את הכוח של הכללה יש לך. את הכוח של הברכה אני לא מבקש. כי אני יודע שאתה מוגבל רק למי שיש לו את המזל שלו באסטרולוגיה, אתה תופס טרמפ וכאילו אתה מברך אותו. אני מסתפק בכללה, כי את אשר תאור באמת יואר. אבל מי שאתה מברך, הוא כבר אדם מבורך עוד משמיים. את התרגיל הזה של בלעם לעשות את עצמו בעל כוח עליון, עשה פעם הימם אחד בסוריה. בזמן השלטון העות'מאני, והיה שם מקרה שהוא הפך את עצמו לאדם שכוח עליון כזה שהוא יודע בכל יום שישי לעוף השכם בבוקר למכה
להתפלל ליד האבן הקדושה של המוסלמים, לחזור לדמשק שבסוריה באותו בוקר. וזה, השמועה הזאת הפכה אותו לממש בעל כוחות עליונים, והאמת היא שהוא תמיד הסתיר את עצמו במרתף של הטירה שלו. היהודים ידעו את האמת. ויום אחד שיחקו הילדים היהודים ליד חצר ביתו של אותו הימם, שהיה שונא ישראל גדול, והוא ביקש מהם להפסיק לשחק, כי זה מפריע למנוחתו, והם תמיד כדרכם של ילדים די זלזלו. ואז הוא החליט לבוא לסולטן, ולומר שהילדים הללו מפריעים לו לא בגלל מנוחתו, אלא הם מבזים את הדת האסלאם, והם מקללים את הנביא שלהם, ועושים הרבה ביזיונות כנגד הדת. שמע את זה הסולטן, מיד לקח את כל הילדים האלה והכניס אותם לכלא. למזלם של היהודים, שר האוצר של אותו סולטן היה יהודי רבי חיים פרחי. היהודי חכם מאוד. הורי הילדים, שמסכנים הילדים שלהם היו בכלא, ביקשו שיעזור להם. אמר להם רבי חיים פרחי, אי אפשר סתם לבקש לשחרר ילדים מכלא ברגע שהם מואשמים באשמה כזאת חמורה שהם ביזו את דת האסלאם. הרי אנחנו נמצאים פה בארץ אסלאמית. אז הוא הבריק רעיון מדהים. הייתה לו מחרוזת של חרוזים שהמוסלמים משתמשים בה לתפילותיהם. זאת מחרוזת ידועה שהיא בעלת 99 אבנים ששמה הוא מסבחה. וככה המוסלמים התפלל ממשמש באבנים הללו, וככה הוא זוכר את כל התפילות שלו ואת השמות הקדושים לדתם. והנה הוא הוציא אותו רבי חיים פרחי ממגירתו מחרוזת של אבנים מאוד מאוד יקרות. ושהוא קיבל איזה פעם במתנה, אבל הוא יהודי לא משתמש בזה. והוא החליט לפני הרמדאן לגשת אל הסולטן ולתת לו איזה מתנה. אבל הוא הוציא מהמחרוזת אבן אחת יקרה. שם את זה במגירה בביתו ובא אל הסולטן יום חמישי בצהריים. ואומר לסולטן, מחר מתחיל אצלכם הרמדאן. רציתי להעניק לכבודו מתנה מקורית. יש לי מחרוזת שווה הון עתק. אני רוצה שתשתמש בה מחר בתפילותיך. הסולטן היה כל כך שמח לקבל את המחרוזת הזו, ואומר לו, אבל רבי חיים פרחי, אני מתנצל, אבן אחת חסרה. אבל יש לי פתרון. יש שייך במכה שיש לו את האבן הזאת, היא מספר 99. בלעדיה המחרוזת פגומה ולא תוכל להתפלל איתה. לכן אני מציע להשיג מאותו שייך במכה שידאג להשלים את האבן, ואני מוכן לשלם כל מחיר שאותו שייח יבקש עבור האבן הזו. חושב הסולטן, מכה, אנחנו בדמשק, איך נגיע לשם? עד מחר בבוקר? אומר, אין בעיה. זכינו, אומר רבי חיים פרחי, יש לנו הימם, שהרי הוא אף כל יום שישי בבוקר למכה, להתפלל שם על יד האבן, נבקש ממנו שייכנס השייך הזה, אני אתן לו את כמות הכסף הנצרכת, ושיביא לכבודו את האבן. מצא חן בעיני הסולטן, קרא להימם, והימם החביר. ישר הוא קלט שברבי חיים פרחי סובב את כל העניין, ואיכשהו יוצא מהארמון של הסולטן, הוא רץ בבכי לרבי חיים פרחי, אני מתנצל, אני מתנצל, תגיד לי מה אני צריך לעשות, אני לא יכול שתבזה אותי לפני כל מאמיניי, הם באמת מאמינים שאני אף כל יום שישי למכה, תעזור לי, תחמול עליי, או תן לי, אני יודע, בטוח שיש לך את האבן ה-99 אצלך. אמר לו, נכון, יש לי את האבן אצלי, אבל אני מוכן לעזור לך בשתי תנאים. קודם כל אתה משחרר את כל הילדים שהכנסת אותם לכלא, ודבר שני, תחתום לי שלא יעונה כל רע לאף יהודי כל ימי חייך באותך האימם של דמשק או סוריה. הוא חתם לו. כך נתגלה ליהודים,
לפחות קלונו ברבים, הפך אותו לכוח עליון, נהג כבלעם גם בדורו. ברוך השם, אצלנו בעם היהודי, מישהו צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים, לא צריך להיות בעל כוחות עליונים, עשויים ושקריים. אם הוא אמיתי, אז הניסים והנפלאות יוצרות אצלו מצבים שכל אחד זוכה לראות. שבת שלום.